בעונה זו של השנה יש שלג אשוח קישוטים ועוד אך כל זה חולף מהר עד מאוד נמס לו אז השלג עד היסוד איננו עוד נחוג חג שמח בחוג ידידים אל תקווה ושלום כאן כולנו חולמים נחוג חג שמח בחורף קסום בינות עננים על בוקע אמור אז נחוג חג שמח כאן תהיה סעודה שפע אוכל ומנתקים לכל ילד וילדה יש אש בתנור ו... מתנות על העץ שורות הן בסרט והכל כאן כל נוצץ אז צריך לתכנן אבל איפה נתחיל? נודד הכתר שנראה בלתי רגיל כלי הכסף יבריקו הספלים נוצצים נראה נהדר כמו אנשים חדשים אחבך נשחק שהשחר יזרח ניפגש בגינה שעד אז כבר תפרח נראה שלג בשמיים ניגע ותהיה לנו חגיגה מה אתם עושים? לא, לא די? הורידו אותי, הורידו אותי זה טיפשי, צריך להכין את התאורה אני לא רוצה לדפס עד למעלה נחוג חג שמח ואו